שלום, ברוכים הבאים, ערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר, אל הוואטסאפ, אל הטלגרם החדש. נמצא איתנו היום כבוד הרב אורי שרקי, שלום. שלום וחג שמח. חג שמח. אנחנו בפרק האחרון שלנו בסדרת האושפיזין, דוד המלך, עם כל המשמעויות הגדולות וכל החולשות גם. אני חושבת שיש פה משהו מעניין לדבר עליו. מיד אחרי החסות, עוד רגע אחד. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. כבוד הרב שרקי, אנחנו מדברים על האושפיזין. אנחנו ביום האחרון, דוד המלך. ומצד אחד, גדולה כל כך גדולה ותהילה, אולי באמת המלך שזכה ותהילה יותר מכולם. ומצד שני אנחנו רואים צדדים אנושיים כל כך בעייתיים, שאני לפעמים תוהה למה אפילו אנחנו יודעים אותם. זה מציג אותו באור כדי להראות שהוא כל כך אנושי או מעבר לזה. הסיפור למשל עם בת שבע, הוא הרי כל כך לא פשוט לעיכול, אומר עליו דברים לא נעימים במיוחד. ואנחנו נחשפים אל מישהו כל כך גדול, עם חולשה כל כך בעייתית? תראי, בלי להיכנס לכל הוויכוח בין המפרשים, מה בדיוק התרחש שמה ומה הופיע התשובה של דוד המלך. דבר אחד יש, שעליו התלמוד כבר מצביע, וגם המהר"ל מפראג מעלה את זה על נס, שעל דוד נאמר השם עמו. ואם הוא דמות שפלה, אז איך יש השם עמו? אומר המהר"ל מפראג דבר מאוד מעניין, הייתי מציע לכל מי שעוסק בסוגיה של דוד ובת שבע, קודם כל להתבונן בדברי המהר"ל בבאר הגולה, שדוד לא הייתה לו שאלה האם בת שבע אשת איש או לא אשת איש, הוא בכל מקרה, איך אומר המהר"ל, משפט קשה, לא היה אכפת לו. השאלה היא למה לא היה אכפת לו, ייתכן מסיבות מיסטיות, ומי שירצה יגיד מסיבות של חולשה, אבל לקדוש ברוך הוא היה אכפת. כי השושלת המשיחית לא יכולה להיבנות על יסוד של מעשה כל כך נורא. הרבה שושלות מלכותיות אצל האומות בנויות על איזה התחלה מאוד מאוד מקולקלת, ודוד לא יכול היה להצטרף אל המקהלה הזאת. ולכן ריבונו של עולם סידר, שמבחינה הלכתית תאורה אפשר להגיד שזה בסדר, היא לא ממש נשואה, היא גרושה על גט, ואוריה החיתי הוא מורד במלכות, כל הדברים האלה אפשריים. וזה לא פותר את דוד מן הבעיה המוסרית. נתאר לעצמנו שנתן הנביא היה מגיע לדוד, נותן לו דברי מוסר, ודוד היה אומר לו, אני קראתי בגמרא לפניך, שהיא הייתה גרושה על תנאי, ושאוריה היה מורה במלכות, אז מה אתה רוצה מהחיים שלי? אנחנו מבינים שדוד לא לוקח את הדברים בצורה הזאת, אומר חטאתי. חטאתי במובן המוסרי ולא במובן ההלכתי, וזה מה שחשוב לנו כאן. שהיכולת של המנהיג לקחת אחריות, גם על רגע של חולשה, בין שהחולשה הזאת תוסבר באופן מיסטי עליון שורשי נשמות, בין שנאמר שזה חולשה אנושית כפשוטה, אבל יש פה לימוד מאוד גדול. א', היכולת של המנהיג לקחת אחריות. ב', שהשושלת המשיחית שעניינה לתקן את העולם, יודעת גם לתקן את עצמה. ובזה, במובן הזה, דוד הוא צאצא נאמן לאביו הקדמון יהודה. שגם יהודה, בסיפור של יהודה ותמר, זה לא הכי נעים לנו לספר כל מה שקרה שם. אבל אנחנו רואים שיהודה הודה, אמר צדקה ממני. ואני הייתי אומר שזה בעצם לימוד גדול על התפקיד של השושלת המשיחית. היא באה לתקן את כל הנפילות, היא באה לתקן את כל הטעויות. ולכן דווקא ראוי דוד להיות האיש שמייצג אצלנו את המגמה המשיחית הזאת, לא להפוך אותו לאלוה, אלא אנחנו לומדים ממנו כיצד אנחנו צריכים להתנהג. העובדה שאם אנחנו הולכים אחורה, אתה מדבר על שושלת משיחית ורות, העניין של גיורת, זה לא קצת מוזר שדווקא הוא ואלה השורשים, לא היינו מצפים אולי לראות מישהו עם שורשים אחרים במעמד הזה? עד רבה, אם השורשים היו הכל מתוך ההארדקור של האומה, מתוך המשפחה יותר מיוחסת ללא פגם ללא תערובת, אז היינו אומרים שהמשיח בא לתקן אנשים כמוהו.
המשיח בא לטפל בצדיקים. ומה עם כל מי שאיננו כזה? מה, מי שצריך לעשות תשובה? אדרבה, האומה המואבית, שהיא האומה היותר מרוחקת לפי התורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. כן. היא זו שמייצגת את הקצה היותר רחוק, והיא זו שמעניקה את היכולת של האישיות המרכזית להעלות את כולם. לכן אדרבה, אני חושב שכל העניין של השושלת המשיחית זה בדיוק העניין, להראות כיצד האור יוצא מן החושך, והאור שמבהיק מתוך החושך בוהק במיוחד ומאיר את העולם כולו. בל נשכח שדוד הוא גם אבי ספר תהילים. כלומר, יש פה משהו מדהים. אז רציתי להגיע ממש לקראת הסוף, אם אפשר רגע עוד לפני. מה בדוד בעיניך הופך אותו למשהו, לאיש הגדול כל כך, וגם נותן לו את המקום הזה של האחרון באושפיזין עם כל הכבוד, מה בו יותר מכל מלך אחר כל כך מורם? דוד יודע לקנות את אהדת העם. אמנם שאול גבוה מכל העם, הוא כל כך ניסה שבעצם הוא מושך גם התנגדות. וזה מה שאמרו אנשי בליעל, מה, אנחנו לא צריכים את שאול. מה שאין כן דוד, למשל איננו כובש את עיר הבירה שלו, כל זמן שאין לו המלכה על כל שבטי ישראל. וגם כשהוא קונה את גורן הרבנה, הוא לוקח את אותו סכום של כסף מכל שבט ושבט. התפיסה של דוד היא תפיסה ממלכתית במובן הרחב של המילה. הוא מבין שהמלוכה איננה מלוכה אישית שלו או של משפחתו הוא, אלא זאת מלוכה שהקדוש ברוך הוא מקנה לו על כל ישראל. ואני חושב שהיכולת של דוד להיכנס לעומק העומקים של הבעיות של האומה, מה שחזל אמרו שהוא היה בודק בדמי שפיר ושיליה, הדבר הזה הוא זה שעושה אותו למלך הראוי. הוא מתעסק בכל, או כמו שומר הרמב״ם, ליבו של המלך זה ליבם של כל ישראל, ולכן הוא צריך להרגיש ענב ושפל כלפי כל האומה, גם בשעה שהוא נוהג באבירות מלכותית. זה מעניין לראות הענבה שחוזרת אצלו וגם חוזרת אצל משה, והם גדולי המנהיגים, והיא מרכיב כל כך חשוב באישיות. אני רוצה לדבר באמת לסיום על תהילים. זה מלווה אותנו בכל השלבים בחיים, ספר מהותי כל כך, לא צריך להיות אדם דתי כדי שהוא יהיה חלק ברגעי קושי ומשבר, גם ברגעים אחרים רבים מאנשים, גם חילונים גמורים, יודעים לצטט, לאחוז, להתעלות. מה יש שם שקושר אותנו כל כך? יצירה, אם אפשר להגיד במונחים פרוזאים, זאת היצירה הספרותית הגדולה בעולם. כלומר, 150 פרקים שרובם הם של דוד, הם מייצגים את הגאונות הפוליטית. כן, אומר הרמב״ם שגאון פוליטי הוא גם גאון בשירה. ואכן אנחנו רואים שכל העשייה הלאומית, כיבוש הארץ, ובכלל כל מה ששייך להנהגתה של מדינה, קשור גם באיזה מין חוש אומנותי מאוד עמוק, שאצל דוד כמובן היה מלווה ברוח הקודש, אבל זה בא לומר שצריך כדי להנהיג אומה לראות את הדברים בסגנון שירי, בסגנון של גובה, שעוסק גם בשאלות המטאפיזיות היותר עליונות, וגם במצוקות האדם היותר קטנטנות שמלוות אותו. זה במובן הזה, זה דבקות במידותיו של הקדוש ברוך הוא, שכל מקום שאתה מוצא גדולתו, אתה גם מוצא ענוותנותו. צריך להגיד שגם בפרקים שעוסקים בראייה לאומית כללית, אדם מוצא את עצמו, יש שם פסוקים שיכולים ממש לגרום לתחושה מאוד אישית, אדם מרגיש שזה מסופר עליו ספציפית, הוא מוצא את המקומות בחייו שנוגעים בזה, גם כשהסיפור הוא הרבה יותר גדול מזה, אולי זה הקסם שאפשר להתחבר בשני מובנים. לא שום ספק, כלומר, דוד הוא גם אדם פרטי עם הצרות שלו, והוא גם אדם כללי עם הראייה הכוללת שלו. ואני חושב שכאשר אנחנו קוראים בספר תהילים, ואנחנו מתמלאים מזה, מתמלאים ביראת שמיים, בקדושה, בדבקות, אנחנו נפגשים גם עם הגודל הזה של הנשמה הגדולה הזאת, שהשפעתה חודרת אל כל אחד ואחד מאיתנו בכל רגעי החיים. זו נקודה נפלאה לסיים בה. אנחנו מסיימים את סדרת האושפיזין. אני מודה לך על כל השיחות שליוו אותנו לאורך ימי החג. תודה רבה, כבוד הרב שרקי. תודה, וחג שמח לכל ישראל. תהיה חג שמח.
תודה שהייתם איתנו. אם אתם פה עדיין והגעתם עד לכאן, אז אני מניחה שנהניתם מהתכנים שלנו. תצטרפו לקבוצות הוואטסאפ, תרשמו לערוץ היוטיוב. יש את הכישורים עכשיו על המסך. תודה, להתראות, חג שמח.